שלא שמעתי שום דבר ממנה, רק לפעמים ממרחקים דרישת שלום. היא עסוקה מאוד והיא איננה, ובחיים החדשים שלה אין לי מקום. פתאום מכתב עכשיו היא אמא מסופקת ומגרשת ענפים מתנועים, והיא מוצאת מסדרונות של שקט בעיר שהיא מנזר או בית משוגעים. בנית לך בית וחצבת אותו בנצח. אני מכיר אותך מדם לא מאתמול, הכל נכון מאוד, אבל בעצם יש לך אוזן עם מנהל קרקס גדול. ובשבילו את נשארת מרוחקת, מוכרת שואו מן הדברים הכי כמוסים, כי את ליצה, את בולעת אש נועזת, אישה מיגומי שנולדה לקרקסי, והם לוקחים את כל הטריקים שימצאת, ואין שום רשת שתציל משמעת. ומה את יודעת, מה מחיר הפירואט שאת עושה שם, את עושה שם, שם למעלה בטרפז. אז לכי חפשי את אלוהים כל סוף שבוע ותתרפקי על קיר מאבן ששומר. סך הכל את ילד שנשאר פגוע, או נרגעת רק שערות סביבך דולקים. או אז בנית לך בית וחצבת אותו בנצח. אני מכיר אותך מדם בעצם, יש לך אוזן עם מנהל קרקס גדול. אני נשאר פה, לא החלפתי כתובת, והחיים שלי ראי סדוק ומאושר. כשתחפשי מקלט ממה שאת אוהבת, אני אהיה כאן על הגשר הישר. תודה רבה. תודה.